לילה טוב לכתב חדשות 2 באינטרנט, יוסי זילברמן, שמביא את התמונות משם. אנחנו אומרים עכשיו בוקר טוב לכתב חדשות 2 באינטרנט, יוסי זילברמן, שמביא את התמונות האלה. יוסי זילברמן, כתב חדשות 2 באינטרנט, היה בחתונה הזאת וצילם את הצילומים הללו. השופט טימן, אני לא יודע אם ראית את התמונות מהחתונה של ביתו של אריה דרעי. הצילומים שקלט אמש צלם חדשות ערוץ 2 באינטרנט, יוסי זילברמן, גורמים להתלבטות במשטרה. כן, אנחנו רואים באמת מה שאסור היה לנו לראות באמת, את אהוד אולמרט נפגש אמש עם שולה זקן, משוחח איתה, אישה שמקורבת אליה מנסה לקחת אותה הצידה, אבל אהוד אולמרט ממשיך ללכת איתה, הנה כאן הוא אפילו לוחש לה כמה דברים באוזן, אנחנו לא יודעים לומר מה הוא אמר לה. בוקר טוב, האם מותר לחשוד בפלילים שהוטלו עליו מגבלות לומר שלום לחשודים אחרים בפלילים? האם מותר לו לשאול לשלומם? ומה אמר אתמול בערב אהוד אולמרט כשהסתודד עם שולה זקן ועם יהושע פולק?